like a bullet train. מה קורה כולם? אני אור מג'וטה גיימינג, וזהו הקומנטרי הראשון שלי. הקומנטרי הולך לעסוק באיך בעצם הגעתי לעולם הגיימינג, איך התחלתי עם זה ולמה. קודם כל אני רוצה להודות על הגיימפליי לעידו אלישר. עידו אלישר זה הגיימר המסוכן שאתם מכירים מהסרטון של Left 4 Dead. עידו, תודה לך. רק לפני שאני אתחיל את הקומנטרי שלי, אני רוצה לתת הקדשה לתושבי הדרום. אני רוצה להגיד להם שהם יהיו חזקים, שכולנו איתם, ואנחנו מקווים, אני מקווה לפחות, שיבואו עליכם הרבה ימים של שקט, שתמשיכו להיות חזקים כמו שאתם, ואתם יכולים להעביר את הזמן במחשב, בגיימינג אפילו, לשחק, לצלם. אני אישית, לצלם גיימינג זה אחד הדברים שעושים לי את היום. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל בקומנטרי. אוקיי, אני רוצה לספר לכם איך בעצם הגעתי לעולם הגיימינג. בהתחלה הייתי סתם אחד שכמו הרבה בישראל שפשוט משחקים במשחקים בסטים, שלא עוקבים או פותחים ערוץ. עד לפני 4 חודשים בערך לא ידעתי מה זה ערוץ בכלל של גיימינג. אני הייתי סתם שומע מוזיקה ומשחק באינטרנט בכל מיני דברים כמו TF, פורטל, משחקים כאילו חמודים כאלה שלא עולים הרבה, שאפשר לחרוש עליהם שעות על גבי שעות, והייתי מדבר עם חברים בסקייפ וככה מעביר את הזמן. עד שיום אחד חבר שלי קוראים לו יותם אימרן מאלבאז גיימינג, הוא פשוט פתח ערוץ. הוא סיפר לי שהוא הכיר אנשים, נתנאל וכל מיני, והוא פשוט פתח ערוץ. יום יום הוא פשוט סיפר לי כמה זה כיף, שהוא כל כך נהנה, שהוא כל כך מסור לזה, והוא פשוט כאילו הוא גרם לי בהתחלה לעקוב אחרי ערוצים כמו Shadow Scrops, Xpirana Games ועוד הרבה ערוצים גדולים. הייתי עוקב אחריהם, הייתי רואה את Shadow Scrops עושה קומנטרים, והייתי יושב וצופה בכולם. הייתי רואה את הערוץ של אותם שהוא מצלם מיינקראפט כל מיני כאלה, ופשוט אני אמרתי יום אחד אני רוצה שיהיה לי כזה דבר. אני רוצה ערוץ בגודל כזה, אני רוצה לזהם גיימינג, כי א', אני חולה על גיימינג, וב', זה כיף לצלם. אז יותם פשוט התחיל לצלם, והוא פשוט פיתה אותי. אז אמרתי לו שאני רוצה בעצם לצלם גיימינג, מה לעשות? אז אמרתי לו הוא אמר לי שאני אבוא לאלבאז גיימינג, שאני אבוא לצלם באלבאז גיימינג. הייתי כל כך מאושר, ואמרתי יש איזה כיף, אלבאז גיימינג ערוץ גדול. זה עוד היה שהיה לו 190 סאבים והיה לו 4,000 צפיות, ואני שמחתי כל כך שהוא קיבל אותי לשם. וראיתי שבאמת אח שלי יותם, אח שלי במרכאות, כן, רוצה שאני אצליח ושיהיה לי ערוץ גיימינג איתו. אבל אני הייתי כל כך מתחיל, ואני עשיתי כל כך הרבה צחוקים ושטויות, ולא התייחסתי לזה ברצינות, לכל הקטע הזה של ערוץ. ופשוט תוך שבוע וחצי, שבועיים, הוא כבר נפרד ממני יפה, ואמר לי שאני לא יכול להמשיך באלבאז גיימינג, כי הוא רוצה ערוץ רציני. הוא ונתנאל איחלו לי בהצלחה בהמשך הדרך, ואני ואתה המשכנו להיות חברים טובים בלי הגיימינג. כל מה שהוא עשה הוא פשוט התייעץ איתי, ואני עזרתי לו. אבל אמרתי לעצמי, אחרי שהם העיפו אותי, הייתי קצת עצבני, ואמרתי שאני חייב לפתוח ערוץ גיימינג משלי ולהצליח. הדבר הזה שבוע וחצי, שבועיים, ואמרתי לעצמי שאני אפתח ערוץ גיימינג עם חברים, שניקח את זה לכיף, ובינתיים המשכתי לעקוב אחרי הערוצים האחרים. פתחנו ערוץ, כל החברים שלי פשוט צחקו יותר מדי, והם גם לא הסכמנו כמעט על שום דבר. פשוט אמרתי לו, אתם כך תראה את הערוץ. הוא אמר שזה ערוץ שכונתי, שזה ערוץ שלא יכול להגיע לשום מקום, שאנחנו מצלמים גם דברים לא ברמה, ושהוא ממליץ לי
לעבור לערוץ לבד, והוא ייתן לי את מלוא ההשקעה. אני הייתי כל כך שמח, ופשוט אמרתי לחברים שלי שיהיה להם בהצלחה בערוץ שלהם, שאני קם והולך. ואז בעצם הגעתי לפה, לג'וטה גיימינג, הערוץ שלי ושל דור. זה הערוץ שלי ושל דור, ותכלס יותם עוזר לי בכל מה שקשור לערוץ הזה. יותם הוא העוזר שלי ושל דור, הוא לא עוזר ברמה של כאילו משרת, הוא עוזר לנו בכל מיני החלטות ומחשבות, ועוד מעט גמרה הסדרה שאני ויותם נצלם, אבל זה לא הולך לעלות לפה, זה הולך לעלות לאלבאז גיימינג. כאילו, הוא פשוט, ואז הוא פשוט כל כך תרם לנו, והוא באמת עוזר לנו, אין עליו. אחר כך, הכרתי דור, דיברתי עם דור לפני שנתיים, היינו משחקים מיינקראפט, אני, דור, יותם ונתנאל. ופשוט, הוא אמר לי, אמרתי לו שיראה את הערוץ שלי פאק גיימינג, ואז הוא אמר לי שהוא מחפש ערוץ, ואמרתי שאני רוצה שותף רציני, שהערוץ באמת יצליח ויפרח, ופשוט דור אמר לי שהוא רוצה, ואז פשוט פתחנו את הערוץ. כפי שאתם רואים, הערוץ הוא ערוץ, בינתיים הוא ערוץ סבבה, עם 1000 צפיות ו72 סאבים אני חושב, שזה אותי מרצה. אז אני מקווה שאהבתם את הקומנטרי שלי, ותעקבו אחרי בערוץ. יאללה ביי.